ערב טוב לכולם, ותודה רבה לקשת ול-AWS גם על השת"פ וגם על האירוח הערב. אני יונתן ירקוני. קצת על עצמי. אני בן 38, אני מגיע מרקע של פיתוח, בעברי הייתי מפתח, אחרי זה ראש צוות, אחרי זה ביליתי ביחד עם קשת לתקופה קצת פחות ארוכה, הייתי 6 שנים בגוגל. מה שאני הולך לדבר איתכם היום הוא בעצם נובע משתי דברים. קודם כל החברות, וזאת רק רשימה חלקית שעבדנו איתם בשנתיים וקצת האחרונות, ובנוסף מחקר די מעמיק שאני גם עושה באופן שוטף, כי בסוף אנחנו חברה של 25 אנשים שעובדים בכל רגע נתון מעל 10 פרויקטים, וחובתנו להישאר up to date ולהכיר את כל הכלים, את כל השטיקים, כל הטריקים, כל הטרנדים, וגם מחקר ספציפי שזה מהשבוע האחרון מגולדמן סאקס. ארצות הברית משקיעה כמעט 1% מה-GDP שלה ב-AI. זה מטורף. תחשבו על זה עוד פעם בקונטקסט למהפכות עבר, מהפכת האינטרנט. האם ב-97, שזה שנתיים אחרי שהאינטרנט פחות או יותר הגיע לקונסיומר, האם ארצות הברית השקיעה 1 מה-GDP שלה? No fucking way. Okay? אם אתם מסתכלים פנימית על הארגון שלכם, ואני מאמין שהרבה מכם חושבים בצורה הזאת, יש לנו 3 עמודי תווך אפשריים לשימוש בטכנולוגיה. קודם כל רוחבית, יש לנו את העובדים, ומעל זה יש יכולת להגיע להם כל מיני כלים פנימיים, וכלים פנימיים זה מתחלק, זה בכמה רמות. זה החל מ-ChatGPT ודומיו, וכלה בממש עכשיו דברים שקשת קצת נגע בהם, להסתכל בתוך ארגונים ולשאול את עצמי איפה אני יכול לקחת Standard Operating Procedures או כל מיני תהליכים פנים ארגוניים ולהפוך אותם עכשיו להיות אג'נטים. ואקסטרנל זה בעצם כל מה שאני עושה שנוגע בסוף בלקוח שלי. לא משנה אם הלקוח שלי הוא End Consumer או הלקוח שלי הוא עסק אחר. אם אנחנו נדבר על ROI, אז ROI כולם יודעים זה Return on Investment, צריך לדבר שנייה על ה-Investment, וזה קצת complicated לדבר על ה-Investment. התשובה המדויקת, עם קצת התחכמות, זה שזה מאוד תלוי. זה מאוד תלוי בפרויקט, זה מאוד תלוי ברמת הדיוק, זה תלוי בהמון דברים כמה השקעה. פרויקט GenAI אפשר לעשות הכל הנה חיברתי את זה ל-API ואתם יכולים לשלוח בקשות, ליד אני עכשיו הולך לדייק את ה-use case הזה, שהוא יהיה ברמה של 98% דיוק. ואפילו זה קשה להגיד כמה עולה בדיוק להגיע מכאן לכאן, כי זה תלוי דאטה, תלוי use case ותלוי בעוד מיליון דברים. אבל בתכלס, ואני מדבר מניסיון של השנתיים האחרונות וגם היכרות עם פרויקטים שלא רק אנחנו ביצענו בחברה, נכון להיום, בדרך כלל, רוב הקוסט נמצא בלייבר. איך אני חושב שנכון להסתכל על זה? אני הולך לדבר הרבה על נתונים יבשים ועל איך אני חושב שנכון להסתכל על זה במטרה שמישהו יושב פה זה יעזור לו, אני מקווה, לקבל איזושהי החלטה. יש ממדים של complexity, והעיקרים, רשמתי אותם כאן, פחות או יותר אני אעבור על כמה מהם. ככל שאני מוסיף יותר אינטגרציות, אני מעלה את הקומפלקסיטי של הפרויקט, ואני מעריך בדרך כלל את הטיימליין. ככל שיש לי פחות סבילות לטעויות, ואני צריך לדייק את זה יותר, זה יגרור עליי תהליך יותר ארוך, יותר מבוקר, עוד קיוריישן של כנראה דאטה. האמת היא איפשהו באמצע, וצריך לייצר את זה כהקולצ'ר התקין. ההישענות הזאת על AI היא בריאה, והיא צריכה להיות מבוקרת. אני אומר את זה כי בלי זה פרויקטים לא מצליחים. אם יש לכם איזשהו פרויקט ועכשיו האנשים לא באמת קנו את הטכנולוגיה ולא באמת מאמינים בזה, זה לא יקרה, כי לא יהיה לכם שיתוף פעולה כמו שצריך. זה לא קורה overnight. ישראלים, הרבה פעמים אנחנו כן נוטים לחשוב ככה, זה תהליך, ואם אני רק נותן איזשהו עכשיו בוסט ועושה איזשהו, לא יודע, טריינינג, או עושה איזשהו סשן, או קונה לכולם איזשהו כלי, ואומר עכשיו כולם משתמשים, ואין כזה דבר מסמך שלא מיוצר פנימית, זה לא באמת קורה. האמת היא כזו, זה ongoing לאורך תקופה מאוד ארוכה, לדעתי לפחות שנה,
וזה עובד בשתי צעדים קדימה ואחד אחורה. ובדרך כלל אחרי איזושהי השקעה פנים ארגונית באזור הזה, אנחנו רואים איזשהו בוסט, לאחר מכן איזושהי ירידה, עוד בוסט, ירידה, כשהמגמה היא חיובית, אבל זה לא טראג'קטורי עכשיו של פעם אחת וסיימנו. ברמת האמפלואי, הדברים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם זה בסוף אנחנו מנסים לשנות לאנשים את ההרגלים, אנחנו מנסים לעשות איזשהו שיפט מחשבתי, וזה ידרוש מאיתנו להשקיע תקציב פריפריאלי. זאת אומרת, לא רק הקוסט של ה-R&D, לא רק הקוסט של האנשים, אלא איזשהו תקציב פריפריאלי כדי לעשות שיפט לעניין. אנשים, אחד הדברים, אנשים מרגישים מאוד מאוימים הרבה פעמים מהטכנולוגיה. חשוב למדוד, כמו בכל השקעה, חשוב למדוד את זה באופן ישיר ועקיף, ואנחנו נדבר עוד על מדידה בהמשך, אבל ברמת האמפלואי הרבה פעמים אפשר למדוד את זה או ספציפית על מה הוא עושה, או על האפטייט הכללי ל-AI. עכשיו אני אדבר יותר על ה-internal projects ו-external projects. עכשיו, ב-internal ו-external projects על ה-ROI, אז יש הרבה דברים. Okay? internal, כמו שאמרתי, אפשר לקחת ולהסתכל על תהליכים פנים ארגוניים, על כל מיני דברים שיכולים להאיץ את העבודה של עובדים, ולהעלות בעצם את ה-quality. ב-external אני יכול להסתכל על ה-ROI ולהגיד, אוקיי, כמה value creation עשיתי, כמה פיצ'רים הוצאתי, האם יש השפעות על השימושיות במוצר שלי. עבור כל אחד מפרויקט, או אם זה internal ו-external, זה משתנה בין אם זה internal ו-external, וזה משתנה גם פר איזה פרויקט אני עושה. ולכל אחד מהם אני צריך לשבת, להיכנס חדר ולהגדיר. אני צריך להגדיר את המטריקות שעל פיהם אני הולך למדוד את זה, אני צריך להגדיר את ה-cost value trade-off, את הזמן שזה ייקח לי. זמן זה משמעותי. אם תדברו עם אנשים שעשו פרויקטים, וקשת הזכיר את זה באחד השקפים האחרונים שלה, זה אחד הדברים שאנשים מפספסים בהם תמיד בענק. ROI זה לפעמים קצת misleading. למה? ואני מניח שאנשים יכולים לחשוב יכולים לחשוב על זה לבד. זה שמשהו עכשיו, לא יודע, כפול 3 על ה-ROI, אם השקעתי בזה $100 והרווחתי כפול 3, $300 זה לא נתון מאוד מאוד מרשים. ולכן זה לפעמים קצת vanity metric, ומקינזי גם מודעים לזה, אני לא חידשתי להם, אבל הם הלכו ועשו ריפורט שלם על ה-ROI, ובין היתר הסתכלו על האימפקט. לאימפקט, למשל, אחד המדדים האמיתיים לאימפקט, זה בכמה זה העלה את ה-revenue, אז הסתכלו על זה per business unit, ואתם יכולים לראות את המספרים לפניכם. אם אני מסתכל על זה per industry, אז לקחתי פה דוגמאות של כמה. סטארט-אפ זה לא בדיוק אינדסטרי, אבל הרגשתי מחובתי בישראל ללכת ולדבר על זה. אז זה עם כוכבית, כי אני בעיקר מסתכל על הסטארט-אפים שאו עושים Generative AI בצורה מסיבית, או שנולדו ישר ומתוקף זה, נולדו בשנה, שנתיים האחרונות, ומתוקף זה באמת יש סטארט-אפים שהם מדהימים. הם מתשמשים ב-Gen AI בצורה אגרסיבית לכל דבר, הכל מהכל, אוטומציות from day one, כל עובד באשר הוא, יש לו את ה-Custom GPTs או את האקוויוולנט שלו, ובאמת יש להם 10x אם לא יותר. אני חושב שזו סטטיסטיקה זאת ספציפית מכל הסטטיסטיקות, היא סטטיסטיקה שלי. אני חושב שפארפץ' למצוא סטארט-אפ בישראל שלא נגע ב-Gen AI, נהיה מופתע אם הסטטיסטיקה הזאת היא לא 99.9, ויותר קלאסי, אוקיי? אז לפי המחקרים, וזה די המפתיע שכזה כולם מסכימים על זה, גם גרטנר, גם מקינזי וגם ריפורט של גוגל, ב-Gen AI יש אימפקט הרבה יותר גדול מרק dollar value saved. תמיד יש נטייה בתור ארגון שעכשיו צריך להקצות משאבים, להסתכל על הדולר value. אני רוצה לשים את זה תקציב של 100,000 שקל, אני הולך לקבל 101,000 שקל, אני הולך לקבל 150, אני הולך לקבל 200, וזה קצת יותר complicated מזה. יש עוד המון value מסביב,
מוכנות של הארגון קדימה, יכולת שלו לרוץ מהר, הכרה של הטכנולוגיה, לא להישאר מאחור, לא להיות disrupted, שינוי מחשבתי של האנשי פרודקט למוצרים של הדור הבא שעוד מעט עתידים לבוא, וזה לא נכנס כל כך לבוטום ליין. אם יש שאלות, אז אני אקח כמה שאלות עכשיו, ואם לא, אז אני אגיד תודה ולילה טוב לכולם.